פה בעוד פרק של המשחק הזה. אוקיי, בוא נחורר פה את הצורה לאוויר ואנחנו... למה תמיד שאני מתחבר אני מת? אני לא מבין את זה. אני תמיד פאקינג מת, לא משנה מה. בוא ננסה להגיד מה לבוא אליו. אוקיי, ואני פה, אני מנסה לצאת, מגיע לפה, הולך, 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 מסתכל ימין ושמאלה, אוקיי, אני לא מת, אופה, סוף סוף, תודה. תודה באמת שלא הרגת אותי. מה זה זה? כל פעם אני מת. ביי. לא רוצה. איזה מזמן זה, אה? קיל אסיסט, לא איזה קיידי טוב יש לי. סליחה על השיעול המדאיג הזה. הוא נהג די טוב, לא ציפיתי. סוף סוף נהג נורמלי פה. תודה באמת. מה אתה עושה? אוקיי. אני זורם איתו, אני זורם איתו. עושה, אני אומר אני אשאר איתו, רק שיפוצצו אותנו. למה אני לרוב עושה את הסיבובים האלה? סוף סוף, סוף סוף לא מנסים להרוג אותנו, אני כל כך שמח. סוף סוף אפשר לנסוע בכיף. ואין פה איזה מישהו מתחם פה עם RPG שמנסה לנקום בנו. למה הוא נוסע לי שם? אני סומך עליו. לא משנה. הוא עדיין בחיים? The fuck? אז הרגו אותי. אבל לא אותו. אוקיי. אוקיי, אני אצא כבר מהרכב. אוקיי, הצלחנו. תחיה את עצמך. אבל הוא אחלה, הוא נהג טוב. סוף סוף השגנו קצת XP. אני לא מבין לכם מקום חמישי, אני כזה נוב. הייתי חייב פשוט לדרוס אותו, זה היה כזה דורש. וואו, אוקיי, מה? מה? וואט דה פאק? אוקיי.
Ja Naxos. Kaldo. A to, to by nam dał mi ofi, ofi, za to. אני לא לרמה 18. איזה יופי. איזה יופי. ואני מת שוב פעם. מצוין. איזה כיף. טוב, אז בוא ניכנס אליו.